בוא, תתקדם. קח אותי לשם, איפה זה? למטה. תראה לי. למטה. בוא תיקח אותי. למעלה זה לא. למעלה זה לא, נכון? תגיד לה שלום. תגיד לה שלום. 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 שלום שי. שלום. בוא, מפה נלך. לא, למה? לא, פה. הוא צודק. הוא צודק? מפה? ראית? היא אמרה שאתה צודק. כל הכבוד, בוא תיכנס, לך לשם. ביי ביי. ביי ביי. לך תיכנס. תיכנס. זה חבר שלי ששר. חבר שלך ששר? כן. מצוין. יאללה, לך תרוץ. תעשה מה אתה רוצה. יש. אפשר? כן, כן, בבקשה. לא יודעת, בואי תצאי רגע. לאן הבא? תיכנס, שתקפוץ. בוא. בוא. בוא שי. יאללה, לך תרוץ. רגע, הוא יעשה? אני אעזור לך, אני ארים אותך. בסדר? בוא נראה אם הוא מגיע. הוא יכול לרוץ כבר? אני איתו. דן קטן עושים לא, זה מה- רק מגיל 6, זה מגיל 6. אנחנו כבר עשינו מלא פעמים, אנחנו מפונים פה, אנחנו חודשים פה. הוא משחק בשני מתקנים, מתעייף ואנחנו יוצאים. שמחי עליי, הוא לא יהיה פה שעות. הוא עושה 2-3, הוא בעצמו מתעייף. אני, אתה יודע, אין לי בעיה. בשביל זה אני איתו. הכל טוב, אני יודע. מצידי, אין לי בעיה. את בסדר גמור, אנחנו כמעט כל יום, פעם בשבוע, פעמיים בשבוע באים. יאללה, רוץ. 1, 2, 3. וואו! תרוץ, עוד פעם, איתי ביחד. 1, 2, 3. שי הצליח! איזה גיבור! תנסה. עוד פעם. רגע. תעשה, הנה, אני מצלם אותך, תעשה. עוד אחד. תביא יד. וידאו, זה מצלמת וידאו. 1, 2, 3. וואו! אבל אני לא יכול לשער כי אני בעצמי. בוא נעשה משהו אחר. תראה, ראית? הוא לא מצליח. תראה, רגע, אני אראה. תסתכל, שי. אני אראה לך, תסתכל עליי. ראית? תודה, ממי. אצלי יצא, עשיתי. בוא נעשה ונלך לאכול. ראית איך אבא עשה? הם יוציאו אותך, בוא מהר. הם רוצים להוציא את שי. אז בוא איתי. רגע, בוא תעשה פה. שי, אם תבכה הם יוציאו אותך, הם לא מרשים לך להיות פה. אבל אני הראיתי לך איך עושים. בוא, רוץ. תתפוס, תתפוס. אני איתך, הנה אני איתך. תעלה. הנה ספיידרמן, תעלה. תפוס את זה. תפוס. כן, תעלה. עוד. יופי. תעלה. הנה, אני נותן לו קונטרה. תודה, נשמה. הנה, הצליח! הוא הצליח! הוא קומנדו! בוא פה לפה.
פה, תחזיק את זה. עשית, לחצת על הכפתור? עזוב אותי. וואו! איזה ילד גיבור, תודה. בוא למשהו אחר. לא, אתה לא יכול, הנה יש שם ילדים, תראה. בוא. אני יודע, אבל בוא תסתכל, תחזיק את זה. הם יוציאו אותנו, בוא תסתכל את זה. תחזיק. אתה מחזיק? אתה מחזיק? וואו! אתה הכי גיבור. עוד פעם. רגע, בוא תסתכל איך אבא עושה. רוצה לראות? רוצה לראות איך אבא עושה? רגע. קלטתי. רגע, נסתכל. תסתכל. עושים ככה. זוז רגע, זוז. זוז. תסתכל, שי, תסתכל. שי? ראית? בוא תעשה. בוא איתי. שי, תסתכל. שי, בוא. רוצה לראות איך אני עושה? תסתכל, תסתכל איך הילד עושה. תסתכל איך הילד עושה. 1, 2, פוץ. הנה הוא עושה. 3. תסתכל, שי. הנה הוא חוזר. בוא תסתכל, תראה, תראה. 1, 2, 3, 4, 5, והגעתי, ראית? אני הולך, אתה לא מגיע לך. לא מגיע לך. בוא נרים אותך, אתה צריך לדעת. תקשיב לי, אתה לא יכול לך. הם לא יתנו לך להיות פה. אם הם יראו אותך בוכה, הם יגידו את התינוק. אז אני לא עושה. הם יוציאו אותך ישר, בוא. הנה. תפוס פה. 1, תפוס עם 2 ידיים. 1, 2, תפוס את זה. 3, תפוס. 4, 5, 6. וואי. עכשיו רגע. תפוס את זה. תחזיק. אוי, זה קשה, נכון? קלטתי. מה? קלטתי. יאללה. תחזיק פה. תחזיק אחד פה. הנה. חזק. עוד פעם. עוד פעם? עוד פעם. מה עוד פעם? עוד פעם לעלות? אז רגע, בוא ניתן לך להחזיק את זה. רגע, בוא תחזיק את זה. בוא איתי. תראה איך הילד עושה, תראה איך הוא עושה. תראה איך הוא עושה. ראית? תעשה. עוד אחד, אני... עזוב. עזבתי. עזוב. עזבתי, תעשה. עזוב. אני עוזב, הנה תעשה. עזוב. אתה לא תצליח בלי אבא. אתה לא תצליח בלי אבא. תעזוב. תעשה, תחזיק. אוי, זה גבוה. גבוה מאוד. ראית? זה? רגע, זה לא גבוה. תן לילד לעשות. יאללה. תעשה, תבוא לפה, תבוא לפה. תבוא, תעבור. תעבור. אני עוזר, תעבור. את זה. תעבור. תעבור עם הידיים. עזבתי רגע. תעשה.
קפוץ, רגע, תסתכל. וואו! זה לא מתכת, רגע, תסתכל, קפוץ. איזה גיבור! בוא נעשה את זה. את זה? כן. אני מסתכל. הנה. תחזיק. פה. עזוב. עזבתי. אתה לא זה. בוא, זה מצלם אותך, סע. הופ, קפוץ. 1, 2, 3, קפוץ. וואו! עזוב. עזבתי. הנה, הופ. עזבתי. עכשיו שעה, יאללה, קדימה. קפוץ לפה. קפוץ. 1, 2, 3. בוא תראה. זה חזק. כדי שלא תיפול, אז יאללה, תעשה לבד. תעשה לבד, הנה אני מצלם אותך. תעשה. קפוץ. הצלחת. רגע, תן לילד, עכשיו הוא רוצה. שי עושה, אתה רוצה לעשות? רגע, בוא נעשה. רגע. תעמוד שם, אני אצלם אותך. רגע, בוא נעזור לך. הנה אני מצלם. רות. 1, 2, 3. קפוץ. לא, אתה יכול. לא להתייאש. אתה יכול. כל הכבוד, הנה הצלחת. עלית. כל הכבוד. זהו, תעלה. חכה, אני אצלם אותך. בוא. קדימה, הופ. גיבור. הצלחת. עוד פעם. לא, עכשיו תורם של הילד. תעמוד בתור, אני אעשה לך עוד פעם. אחרי הילד עם הירוק אתה. אחרי שהילד עם הירוק מסיים מעצור. רגע, עוד רגע. הוא ילחץ על הכפתור. שתיים, רוץ. וואי, שי הגיע. הוא הכי חזק. לא תצטרך,
לא לגדול, לא לגדול, לקטן, שי. לקטן. איזה רוץ. רוץ. 1, 2, 3. תעלה, ספיידרמן. קדימה, ספיידרמן. עוד. תעזוב אותך? טוב. לא, אני שמתי לך מדרגה. תעלה. יש. לא, צריך. שכחתי להביא לה את הזה. בוא. אז אתה מחכה לי פה. טוב? אני רגע מביא משהו. אני נותן לדודה לשמור עליך. דודה? אני יודע שאת לא דודה שלי, אבל בשבילו. דודה, תשמרי על הילד, טוב? אני כבר בא. שילדים לא ידחפו אותו. שנייה. יופי. אני בא.